זה בעיה, אחרי זה בפסח לא תוכל להשתמש בזה, זה חמר. מה לכתוב פה בסדר? למה? בשביל שאני... זה הצמוד, ההופכי שלו. זה עם זוויות, כן? עשית את הצמוד שלו? זה עם זוויות. אתה שואל, אתה שואל, אתה שואל, אתה שואל, אתה שואל, ברמלה, רק עכשיו הגיעו מקרינים את סופרמן 2. הלו, אתה יודע מה זה ילד בגיל 30 פעם ראשונה אינטרנט? אבי, הנוסחה הזאת... אתה לא אמרו לך בזמן. מופות. איפה פתאום את הנתונים האלה? הנוסחה הזאת זה עם זוויות, כאילו... אתה הרגע לא מזל השיעור, אני חמד... זה אינטרנט, תקשיב לריבוע... מה זה הנתונים האלה? מאיפה הבאת אותם? כמה זה שווה? ומה זה השימר חמר? גם פה להביא, גם פה להביא. אלף ומאה וכמה? לא, לא, לא. 27 נקודה. רגע, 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 אתה לומד. מה? רגע, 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 אתם יאמינו. 6,348. מה? זה מה שעצר. ועוד 8,464. לא, 46 בזווית 53. אבל זה כזה. רגע, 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 תן לי לעשות את זה. רגע, למה אני צריך להציג את זה? זה 10,580 בזווית 53. כאילו, אין לי עכשיו חיובי. למה אני מציג גם קרטזי, גם פולארי? בשביל התחיל והפי. כי, טוב, ב', אין לכם את הנוסח של השאלה, אבל הוא כתב פה, מהו הספק המרוכב? S שווה P ועוד JQ. הוא רומז בעצם, תכתוב לי את זה ככה. אני כתבתי לו גם ככה, גם ככה, זה כבר לא אותו כסף. למה שמת במכנה סוגריים? לא, זה כל זה זה הזה. נלבל, צעתי אותה לי. יכול להיות, אני יכול לשים את זה. אני יכול לשים את זה. אבל לא עובדים, עושה. אמרנו, מפסיקים יותר מדי, גם זה חבר'ה, זה לא תרגיל מסובך. אפילו אנחנו הוצאנו יותר מדי נתונים. בסדר, הפעם הזאת הוא קצת שיחק איתנו. שינה כל פעם את המעגל. אבל בדרך כלל הוא לא משנה את הנתונים של המעגל. הוא נשאר עם אותו תדר, עם אותו מקור מתח. ואז החליבה הזאת שעשיתי מקודם, היא שווה המון. אתה בעצם פותר את כל התרגיל. בסדר? אז אם אלכס רוצה לבדוק שלא לבזבז את הזמן, אין לי בעיה. תציץ שנייה אחת. כאילו, קריאה מהירה לראות בגדול מה השאלה, אבל אחרי זה אתה עוד פעם חוזר וקורא את השאלה שורה ושורה. כמו שאני עשיתי עכשיו. אם אני ארשום לו איי במקום זה... הוא לא יזרוק אותך, בסדר. אני אגיד לך, לך תביא מהאוטו ג'יי. אתה יודע, עכשיו אנחנו מאמינים שאתה באמת לא קראת את השאלה לפני. עד עכשיו לא האמנתי לך, אתה אומר, אתה אומר, לא קראת את השאלה, ובמקרה זה היה תופס. מי שרוצה, עמוד 109, שאלה 5, זה באביב...